שלום. מה העניינים? אז בוא אני אסביר לך מה אתה הולך לעבור. בשעות הקרובות יש לך השתלה שהיא די קצרה, אזור 4 שעות השתלה. בוא נעשה לך קו מזוגזג, כי אני פחות רוצה מראה שהוא ישר, אחיד ופלס מדי, כדי שלא יבחינו בזה שעברת השתלה. תצא מושלם. מה שאתה אומר, אני סומך על המילה שלך. אז אנחנו הולכים על קו שיער כמובן טבעי, אנחנו יורדים טיפה יותר למטה. מושלם. חיים, כואב לך משהו? האמת שבכלל לא כואב. ואיך הייתה לך הרגשה? טיפלו בי מהמם ומושלם לי. ביצענו השתלה של 1,000 ספיקים, השתלת פרונט ממש קטנה, פיזור ממש נכון ומדויק, מזוגזג. בורחת עכשיו בשיער.